יש איזה שטות כזאת שמדברים האנשים האלה של הפיצוציות. אתם מכירים את האנשים האלה של הפיצוציות? אלה שיושבים בפיצוציות, מעשנים סיגריה, שותים קפה שחור בכוס חד פעמית של פלסטיק, ושותים שם גם בירה כנראה. הם אומרים ברחוב איזשהו שטות שמטופשת, חבל על הזמן, שהגיע הזמן אחת ולתמיד להשמיד יותר את המיתוס הזה. זה הולך ככה. יש איזה מיתוס כזה שאומרים עמי הארצות ברחוב, שהאישה היא קשה להבנה יותר מהגבר, ושהאישה זה יצור מאוד מורכב וקשה להבין אותו. האם הדבר הזה זה דבר נכון? התשובה האמיתית היא שלמעשה, לפי פנימיות התורה, האישה שהיא בחינת מלכות, זה בחינה בעצם שהיא למעשה ממוקמת מתחת לבחינה שנקראת זעיר אנפין, שזה זכר, ונמצא שבעצם הנקודה הזאת שנקראת מלכות זה הנקודה הכי פשוטה מכל הספירות. ולכן צריך להבין נקודה מאוד מאוד פשוטה, שמי שאומר את הדבר הזה, שנשים הן קשות להבנה וקשה להבין אותן וכל מיני דברים כאלה, זה בולשיט גמור. מה שקורה באמת זה ההפך הגמור הוא הנכון. זה אומר בעצם שהאישה היא מנגנון כל כך פשוט, כל כך צפוי, שאתם לא מאמינים. רק הבעיה היא שאנשים הרבה פעמים לא מבינות את עצמם, וזה לגיטימי לגמרי. וגברים חושבים שעל ידי תקשורת טובה, כי כל הזמן פמפמו להם לראש, לשפר את התקשורת עם האישה, לשפר את התקשורת עם האישה. אז אותם הגברים כבר חשבו שבאמת מה שחשוב בתוך הזוגיות זה לשפר את התקשורת. ומדובר במשהו שהוא לא נכון. זה לא משנה כמה טוב אתה תדבר עם האישה, כמה יש לך את התקשורת טובה, אם אתה לא מבין אותה, זה לא יעזור לך שום דבר. כי היא לא יודעת להסביר לך את עצמה, אז מה זה משנה כמה תדבר איתה, ואתה תשאל אותה מה היא רוצה, כי היא לא יודעת. אז נמצא בעצם שאישה זה מנגנון מאוד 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 פשוט וקל להבנה, הרבה יותר מהגבר. לפחות פי 2 יותר פשוט מהגבר. גברים זה מנגנון הרבה יותר מורכב, פחות צפוי. אז אני הייתי אושר שמואלי, שמח להעיף את המיתוס הזה.